בסדר, אחרי זה נראה מהרצפה שלכם כאן. שקית של קינומות. תבואו לי. פותחים את הפה. פותחים את הפה? בסדר. רגע, מה צריך לעשות אמרנו? לעודד. רגע, אני אשתה ליאור, לפני. תזניק. רגע, אני אשתה לפני. ליאור, תזניק, ליאור. תזניק. וואלה, בלאגן. טוב, רגע. תגיד לי מתי יתחיל לספירה. 1, 2, 3. גו! שב, הוא קם, זהו, הלך. למה אתה קם? יש פה 3 אנשים גודשים. דודי, מה קורה איתך? איזה גושים. בלח. פשוט, תחשוב על הקינמון, סטייבק! תחשוב על עוגיות קינמון. תראה, אבל זה דודי, אתה חייב לראות את זה. שוקולית. אתה לא תגרור פה משהו.